מעריצים ומתנגדים כאחד מדברים על ביבי בלי ערף, עד שנדמה שהכל סובב סביבו, הוא השמש, הוא הירח, הוא כל הכוכבים גם יחד, הוא ואין בלתו. וכל השאלות הלאומיות מצטמקות לאיזה ויכוח אינפנטילי בינארי של בעד או נגד, מי בעד ביבי ומי נגד, מי מאמין שביבי הוא מלך ישראל לנצח נצחים ומי שמאלן מניאק או סתם דרוקר. ובינתיים עד להודעה חדשה או עד שיבוא המשיח או מנדלבליט, אומה שלמה מדחיקה בעקשנות, בנחישות, את השאלות המהותיות ביותר לעתידה. למשל, מה הגבולות של המדינה שאין לה גבול כבר 69 שנים? למשל, מה עקרונות היסוד של הדמוקרטיה בישראל, שעליהם אולי יכולים להתפשר חילונים ודתיים, ימין, שמאל, יהודים, ערבים? למשל, מהי התשתית הנכונה לכלכלה שלנו? אילו ערכים של צדק חברתי אפשר לקבע בספר החוקים? מהי ליבת החינוך וההשכלה החיוניים לעתידנו? אלה לא שאלות תיאורטיות לדיון אקדמי. כל שאלה כזו חייבת למצוא את ביטוייה המעשיים בחקיקה ובפסיקה, ברגולציה, בחיי היומיום, בהייטק, בפריפריה, בבתי הספר, במוסדות התרבות. אבל מי בכלל מגיע לשאלות האלה? מי מתכנן את העשור הבא? מי בכלל יכול לחשוב, לשמוע את עצמו חושב ברעש הגובר של הביביזם? הסם החזק ביותר באורכי האומה הוא ביבי לייב. כשראש הממשלה עולה נסער, מזיע ותוקף בשידור חי את מני נפתלי, האם אפשר בכלל לא להיצמד למסך? מי שאוהב את ביבי נדבק למסך, ומי שמתעב את ביבי נדבק למסך. מעריציו מוחאים כפיים, מתנגדיו לא יכולים להסיט את העיניים כמו מסרטוני בלהות של אסונות טבע. התאווה לעוד שערת ביבי, עוד סופת ביבי, חזקה יותר מההוריקן שהציף את טקסס. תנו עוד ויכוח צעקני וגס בתוכניות הבוקר, תנו עוד כללות ברשת, תנו עוד מגפונים בפתח תקווה או בירושלים, תנו עוד שעות של פחממות ריקות בערוצים המרכזיים לשאלה הגורלית, למה הוא התראיין לאיזה מהנהן בשולי הממיר. התקשורת היא כמובן רק חלק מפסיכוזה לאומית. כולנו עוד ניכנס לקטלוג ההפרעות של איגוד הפסיכיאטרים האמריקאי. כי כל הפוליטיקה הישראלית נדבקה באובססיה, כל עסקן וכל טרדן רוצה להיות ביבי. כי מה הם הציוצים הכפייתיים של השר לביטחון פנים אם לא כמיהה להיות ביבי קטן? ומה הן ההתפרעויות שלוחות הרסן של שרת התרבות אם לא דחף אז, דחף יוקד, לרצות את ביבי, למצוא חן, ללקט פירור מהשאריות שלו? ומה הן הצווחות המתלהמות של אחמד טיבי וחנין זועבי נגד ביבי אם לא פנטזיה פתטית לפיה אם רק יוחלף כאן ראש ממשלה מיד תקום כאן מדינה פלסטינית לתפארת והמזרח התיכון כולו יפרח כמו תמר במדבר? לכן ערב ראש השנה תשע"ח אני מבקש להציע כאן, בואו נקבל בהשלמה את הרעיון שגם בתשע"ח יש סיכוי גדול שבנימין נתניהו יהיה ראש הממשלה. אם לשפוט לפי הקצב, קצב הצו של מנדלבליט עד כה, לא יהיה כתב אישום בקרוב, ושותפיו של נתניהו בוודאי לא ימהרו להתאבד פוליטית ולפרק את הקואליציה. המעט שאנחנו יכולים לעשות עם כך זה לנסות לחלץ את עצמנו מההתמכרות, מהפסיכוזה הלאומית, מהדיבוק, ולהתחיל לעשות דברים מועילים יותר. אם כן, אלה תקוותיי הצנועות בשנת תשע"ח.
כל אחד יטפח את הערוגה שלו כמיטב יכולתו, למרות התחושה שאין מה לעשות כי הכל ביבי. שרים ינסו לקדם באמת את הנושאים שהם מופקדים עליהם. מין רעיון כזה, תחשבו על זה. למה בעצם שלא נצפה מהשרים לעשות משהו במשרדים שלהם? ואם ביבי הוא לא חזות הכל, אולי אפשר לקוות שעובדי הציבור יעבדו בשביל הציבור, כל אחד בערוגה שלו, ואולי שומרי הסף ישמרו על הגינה כולה. וכמובן כולנו, מנהלי חברות, אנשי עסקים, יזמים, מחנכים, פועלים, חקלאים, אומנים, אם כל אחד יניח בצד את השאלה מי ראש הממשלה ויעשה כמיטב יכולתו בערוגה שלו, אולי הנס הישראלי ישרוד את ההתקף הלאומי ויתחיל לצמוח מחדש. אני מודע לאירוניה של הדקות האחרונות, כי כדי להסביר למה אנחנו צריכים להיגמל מההתמכרות לביבי, הרי גם אני דיברתי יותר מדי על ביבי. ובכל זאת אני מקווה שהוועידה הזו תתחיל את תהליך הגמילה ותעסוק גם בנושאים מהותיים וחיוניים למדינת ישראל. תודה לצוות הנפלא של כלכליסט ותודה לכם על ההקשבה.